ערב טוב, בת ציון. תודה רבה, תודה רבה. נשמע, מה שלומכם, מה קורה לפקלין? טוב. אז אני ג'וני, ולמי שלא מכיר אותי, אני גבר טרנסג'נדר. כולם, מישהו פה יודע מה זה טרנס? מישהו יודע להסביר לי מה זה טרנס? מעורבב. כן, בבקשה, עד שם. מעורבב זה גם... כן? נינה בקצרה. שתי מילים, נינה. טרנס זה בן אדם שנולד במין אחד, אבל מרגיש שזה מגדר שלא טועה במין אחד. תשובה מעמיקה ונכונה, יפה מאוד. אגב, שלא תדאגו, כן, אם מישהו יודע מה זה טרנס, זה לא הופך אותו לטרנס, כן? שלא תלחצו. זה מצחיק אותי הורים שחושבים שאם הילד שלהם ייחשף לטרנס, אז הוא יהפוך לטרנס. זה לא עובד ככה. זו עבודה מאוד קשה, אתם יודעים מה זה עבודה קשה הזאת להיות טרנס? אני לא מדבר על ניתוחים, הורמונים, זריקות, השתלות, להטופוביה, דיספוריה מגדרית, אלימות קשה, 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 קשה. ניסיתם פעם לשנות שם בחברת חשמל? אתם יודעים איזו פרוצדורה זאת? לשנות שם שם, מה הם רוצים? רוצים פאקס! פאקס הם רוצים שתשלח להם. עכשיו אני מנסה להסביר להם שאין פאקס בנמצא ב-2023, אין דבר כזה. יודע שיש סיכוי יותר סביר שאני אעשה די-טרנזישן, אתאים את עצמי לשם שכתוב שם, מאשר למצוא פאקס. אז בשלב כבר ויתרתי, אז אמרתי יאללה, אני אשאר ככה, פשוט שאני מתקשר לשם, אז אני אומר שנועה זאת אימא שלי, זה השם הקודם שלי, כשחשבתי על זה, בטח חושבים שאני מה זה מסכן, גן רבה, נושק ל-40, חיים אימא שלי בדירת סטודיו, בלי פאקס. טוב, אז חוץ מלהיות פאקס, טרנס, אני גם, חוץ מלהיות טרנס, אני גם בריסטה. ברמן של קפה, זאת אומרת שהייתי בת, הייתי ברמנית. קצת שסחרים נמציאו. כן, אני בריסטה כבר בערך מעל 15 שנה, וממרום שנותיי בתור בריסטה, אני הגעתי למסקנה. והמסקנה היא שאנשים שבאים לקפה בבוקר לשתות קפה, צריכים לשתות קפה לפני שהם באים לקפה בבוקר לשתות קפה. מה שקורה זה... בן אדם בא לי, נעמד לי ככה, ב-6:59 בבוקר, כולו עוד ישן, משחת שיניים דבוקה לו פה מעל הגבה, עם המשקפיים בזווית כזאת, וכולו משחת שיניים שדבוקה לו פה מעל הגבה, בלי שלום, בלי בוקר טוב, בלי סליחה שבאתי ב-6:59, למרות שאתם פותחים רק ב-7. קפה? איזה קפה אחי, נראה לי, צריך קוק? או קוק או טיפול נמרץ, לא יודע, אחד מהשניים. וזהו, אז אגב, זה לא עובד גם בקטע הפוך, כן, יש כאלה שבאים קפה, נמרצים כאלה בנחישות קפה. סבבה, איזה קפה. קטן, גדול, לשבת, לקחת, מה, אני סושר? האמת היא שאני קצת סושר. הלקוחות פה בקפה שמתחילים אותי לכל מהעולים. קפה אמירה, הכבוד. אני זוכר את הקפה של 99% מהלקוחות. נכון. תודה רבה, מיקה. תודה. נועה, אספרסו כפול ארוך, חלב שקדים בצד. דנה, הפוך קטן סוער, השבת. מיקה, אמריקאנו קר שיבולת. מישה מדי, הפוך גדול שיבולת חזק בלי קצר. מי עוד? יש פה עוד הכחות מיכל, לפוך על מים שיבולת, חזק לשבת, טר לפוך גדול לשבת שקדים, אילן לפוך גדול שיבולת. ג'וני! רון, ספרסו כפול. תעשה את זה רע! זה היה התכנון, אבל הקדימו אותי. רק אני שותה נס גרושות. את עוד לא היית אצלי באמירה. אז אין לנו נס. ככה, תמיד שאנשים רואים שאני שוחר את כל הקפה, הם שואלים, מה זה? איך אתה עושה את זה? אתה זוכר? ככה. אני אומר להם, זה לא כל כך שאני זוכר, כמו שזה טראומה.
פשוט הפה שלכם חורק לי בתוך המוח, נתונים. אני באמת, נראה לי, אני בן אדם היחיד בעולם שלא נרדם בלילה בגלל קפה שמישהו אחר שתה. פשוט רץ לי במחשבות כזה. טוב, אז אני אריץ את זה שוב. יונתן, אמריקנו קטן לקחת, חר בצד, הדס, הפוך גדול חזק לקחת, קרמית, הפוך גדול חזק על מים לקחת, רחלי, הפוך גדול שיבולת, מזל, הפוך גדול סולד בכלי קצף, טל, הפוך גדול שקדים לשבת, מיכל, הפוך קטן על מים, חזק, שיבולת, איילה, הפוך שני, הפוך קטן לקחת, בלי קצף, מימי, הפוך גדול חזק לקחת, בלי קצף, רותח, טל, לפני ש... זאת אומרת שהתחלתי את הטרנזישן, הבנתם שהייתי בת ועכשיו אני בן, נכון? אז לפני שהתחלתי את הטרנזישן, בחרתי להישאר באותו מקום עבודה שעבדתי בו כבר 4 שנים בתור בת. כי אמרתי, מה עכשיו אני אתחיל לחפש מקום חדש? מי ייקח אותי, בחורה בת 31 עם שפם בר מצווה וכל מתחלק? גם בטח לא ישלמו לי טוב, אני עדיין נראה כמו אישה. אז נשארתי באותו מקום, ואתם יודעים, קפה זה עבודה מזדמנת לאנשים נורמליים, לא כמוני תקוע בקפה 20 שנה. אז יש מלא עובדים חדשים, והיה לי תחביב כזה לספר לעובדים חדשים שאני טרנס, בדיוק ברגע הכי לא מתאים. פיק בעבודה, מלחץ מטורף, מלא שתייה על הבר. אם בעל, את יכולה לבוא להוציא מותק הפוך גדול, רותח, רותח, בלי קצף, בשולחן 158. אגב, ספר, אך שאני טרנס, נכון? זה לא הגיע הקפה. אחד היתרונות בלהיות טרנס, זה אם אני, נגיד, אנשים לא מזהים אותי לפני, אז אם אני, נגיד, רואה מישהו ברחוב שאני מכיר ולא בא להגיד לו שלום, אני אפילו לא צריך לעבור לצד השני של הכביש. אני פשוט חולף על פניו כמו רוח רפאים. לא מזהה אותי. לפעמים אני גם סתם בשביל להטריל, אני כזה לוחש להם באוזן. מה קורה, משה? ממשיך. נשאיר אותו עם התאייה. בן אדם משתגע, מנסה להבין מאיפה הוא מכיר אותי. הוא נתקע ככה 20 דקות. כמו הבחורים שנתקעים, מכירים את הבחורים שנתקעים? בארצות הברית יש ערים שלמות כאלה של ככה, אנשים ככה, כולם. עכשיו אני אומר, זה בזבוז. זה משאב לא מנוצל. משאב טבעי ענק לא מנוצל. היה אפשר פשוט נגיד... לא יודע, סתם, לדחוף להם תינוק כל אחד פה כך. כך שישמרו עליו. מה אכפת, אני חוסך על בייביסיטר. או נגיד להצמיד כל אחד כזה למישהו שיש לו בעיות בגב, לא יכול להתכופף. שירימו להם דברים, מה אכפת להם, הם כבר שם. יותר נמוך מזה אי אפשר לרדת, אה? אז כשפעם ראיתי ברחוב איזה מישהו ש... אפרופו לרדת. בדיליי, אבל עשיתי. ראיתי ברחוב איזה מישהו שהיה יורד עליי, כל החטיבה והתיכון, באמת היה מציק לי, היה מתעלל בי, כאילו, אמרתי, יאללה, סומו, עכשיו פה אני נכנס בו, אני, זה הרגע שלי להתעמת איתו. באתי אליו, מה קורה, ראי יחיה? זוכר אותי? נו, העלתי פלט 2? יש לי ראש, יש לי ראש, אין כמוני אך בראש? נו, היית פרה בחושך? ונו, יש שפם? נו, אח לגבר? וואלה, צדקת אחי, תודה. נראה לי אתכם. נראה לי אתכם. תודה רבה לכם. מאז שאני טרנס, אז אמא שלי, כל בחורה שאני יוצא איתה, שואלת אותי אם היא לסבית. כאילו, לא כל בחורה, רק אחת. כי הייתה רק אחת. אז לא, אמא היא ממש לא הייתה לסבית, היא אפילו הייתה נשואה לגבר בזמן שהתחלנו לצאת. והיא ממש ראתה לי גבר לכל דבר, וממש ממש לא הפריעה לה שאין לי בולבול. היא אפילו ממש ממש אהבה את זה. טוב, זה לא שאשכרה אמרה לי, זה שאין לי בולבול. אולי פעם אחת נפלט לה כזה כשהיינו בהופעה של... רונה קינן. אבל זה לא חוכמה, זה לא חוכמה, כי הייתה ממש ממש שקורה, כי בדיוק חזרנו מהשפגת מליים בנות. טוב, לא חשוב, בסדר, אבל היא לא הייתה לסבית, כי אני לא בת. בגלל זה גם נפרדה ממני. אבל כשהייתי בת, כן, הייתי לסבית. לא בוצ'ר, אבל לא משיט. כזה, אתם יודעים, טומבוי. ולא פחדתי מכלום, לא פחדתי מכלום, הייתי מסתכל, הייתי הולך ברחוב, מסתכל לאנשים בעיניים. ישירות. ישירות וארוכות. והייתי מקלל כל הזמן, כל הזמן, לא היה לי מילות קישור בכלל, אני יודעת, הקישור שלי הייתה זין. שזה מצחיק, כי הכי הרבה זין שהיה לי, זה היה דווקא כשהייתי בת. ו...
והייתה לי בת זוג, והיינו הולכות הרבה ל... היה פעם בגשר מעריב הישן, אם אתם זוכרים, סניף של אוליב. זוכרים? כן. מקום ממש חמוד, נחמד כזה, שקט, תמיד הכל מהר, כי אין תור, ממש נחמדים אליך, כי אתה בערך הלקוח היחיד שנכנס לשם כל היום. קיצר לגמרי, לגמרי קלקול קיבה. אז יום אחד באנו שם, ודווקא באותו ערב דווקא כן היו שם אנשים, ולא סתם אנשים, ארסים, ולא סתם ארסים, ארסים אחרי בילוי. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש הבדל בין ארסים לפני בילוי לארסים אחרי בילוי. בעיקר אם הם בחבורה, בעיקר אם הם בלי בנות. כי מה שזה אומר, שסביר להניח שמי שנמצא שם הוא גם שיקור וגם עצבני, כי הוא לא צריך לסיים את הערב מישהי. בקיצור, אז אנחנו כזה עומדות בתור וחבות להזמין. פתאום בזווית האוזן שלהם אני שומע כזה... אבל למה להתלבש ככה? אני נראית כמו גבר. מה אמרת עכשיו? שאת נראית כמו גבר. כן? יותר גבר ממך, יותר גבר ממך, איך אני איתך? את לא גבר, ואת בחיים שלך לא תהיי גבר. פתאום התחרתי כזה מהפחד, גם לא רצה להיות. אתה יודע מה? גם לא רצה להיות. בואי מאמי, הולכים. לפחות חסכנו קלקול קיבה. תודה רבה, אני הייתי נועה, ועכשיו אני אתן לי. תודה. אני רוצה להזמין.